התורה כולה אומרת לנו, רבותיי, קומו, אל תהיו פסיבים. אל תשבו במקום. ומיד, הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע, אתם, שאתם תקומו, יהיו כאלה שילגעו לכם, יהיו כאלה שיגדפו אתכם, יקראו לכם הימין הקיצוני, יגידו שאתם מעבירים את המזרח התיכון, יגידו שאתם מסוכנים, יגידו שאתם הזויים. אני פשוט משאיר את הפלאפון דלוק תמיד, כי אם יודיעו לי שיש אישור לבנות בית מקדש, אז אני עוזב באמצע, אז אני ממש מתנצל מראש. הקדוש ברוך הוא אומר את זה גם לאברהם אבינו. אני יודע שיהיו כאלה שיקללו אותך, ילעגו לך, יצחקו עליך. אתה תהיה קיצוני והזוי, אבל אני מבטיח לך, שאם אתה תעשה מעשה, אם אתה תקום, אם אתה תלך, אם אתה תוביל, יהיה הרבה ברכה. תצמח ברכה מזה, ואתה תצליח.